שלום, שמי סלאבה, אני עוסק בעיסוי, עיסוי שוודי, עיסוי רקמות עמוק, עיסוי תאילנדי. אם אתם עובדים קשה, אם אתם הרבה שעות מול המחשב, אם אתם בנהיגה כמה שעות ביום, אם יש לכם תינוק שאתם מרימים אותו בידיים, ויש לכם כואבי ראש, כואבי גוף, אם יש לכם בעיות כאלה, טיפול במסאז' יעשה לכם טוב. בשביל טיפול אתם יכולים להזמין אותי לבית שלכם, או לבוא לקליניקה שלי במבשרת ציון. להתראות.